לקבל גם את הכאב וגם את ההנאה. זה שתי ההיפוכים של המצב, נכון? עכשיו, מה את עושה כל חייך? בורחת מהכאב. אני לא רוצה לכאוב לי מהחולה, לא רוצה את זה, לא רוצה זה. בורחת מכאבים ובורחת ורודפת אחרי ההנאה. אבל יש עוד שתי אופציות שלא ניסית. אופציה אחת אומרת, חלס, לא רוצה יותר לברוח. את יכולה גם לברוח. למה לך, אל תברחי בכלל. לפעמים אני אברח, לפעמים אני אשאר, נגיד כואב, אני בסדר, אני אשאר בכאב. מה, אני חייב לברוח מהכאב? מי החליט שאני חייב לקחת תרופה? נגיד שאת חולה, תגידי, לא רוצה לקחת תרופה, רוצה להיות חולה. בסדר. לא יודע אם היא עושה, אני אומר על העיקרון. תלוי בעוד סבור. בסדר, ונגיד, אני אומר על העיקרון, כאילו כקונספט, זה שהמנגנון, זה שכולם נוסעים בכיוון אחד, זה לא מה שצריך לעשות באותו כיוון. אולי צריך לעשות הפוך. כי מבינה, כי זה כבר אמונה. להגיד, אם אני רגילה, אז כנראה שזה אמונה. נגיד, גם כואב לי, זה בסדר, וגם לא כואב לי, זה בסדר. כאילו זה הניטרלי, ויש את האופציה שאומרת, אולי אני צריכה לרטוף אחרי הכאב. לרטוף אחרי הכאב, זה הרעיון לרטוף אחרי הכאב הנפשי, כי הוא כאב יותר גדול מכאב פיזי. זאת אומרת, שאם יהיה לי רע, אני אכאיב לעצמי מבחינה נפשית עם הרע, עם הכאב, נגיד שכואב לך ממשהו, תכאיב לעצמך. תכאיב לעצמך ברמה הנפשית, תשתמש ברע, נגיד כאילו אותך ברחוב, יש, אופציה, יש אסטרטגיה שאומרת, תחשבי דברים טובים על עצמך, יש אסטרטגיה שאומרת שיהיה לך שווה אם זה טוב או רע, ויש אסטרטגיה שאומרת, תכאיבי לעצמך עם, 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 עם הרע. נגיד שכאילו אותך, תגידי נכון, הוא צודק, אני באמת לא שווה שום דבר, באמת אני לא הצלחתי בשום דבר, תקציני אותו, תגיד. הוא אמר לי שאני אקח לתקציני, תגיד לי. ואז מה, אני אצאת מזה לטובת? לא, מה סיימנו? לא, תקשיבי רגע, תקשיבי, מה סיימנו? את מקצינה, הגעת לקצה, סיימת. זאת אומרת, נגיד שמישהו אמר לך, איזה לוזרית את? תגידי, מה, רק בזה אני לוזרית? אני בהכל לוזרית. מה, רק בהכל אני לוזרית? גם תמיד הייתי לוזרית, גם תמיד אני לוזרית. כאילו, כל כך תיכנסי למחשבה שאת לוזרית, שכבר תגידי, טוב, נו. מה אני יכולה לצפות מעצמי? ואם את מגיעה לזה, את בשיא ההצלחה. מה זה בן אדם מצליחן? מי זה מצליחן? מי שלא רוצה להצליח. מצליחן שרוצה להצליח, אז הוא עוד לא הצליח. אם אתה בן אדם מצליחן, בסוף הצלחתי. אז אתה עוד רוצה להצליח? לא, אני לא רוצה להצליח. אין לי מה להצליח, הצלחתי. אם בן אדם אומר, אני כל כך לוזר, שאין לי ציפיות מעצמי. אין לי ציפיות מעצמי. וואלה, אני כמו שיא המצליחה. גם מצליחה, אין לי ציפיות מעצמי. מחבל, טוב. טוב, הנושא הזה, הבנו אותו, תקשיבו, זה כיווני מחשבה שאפשר לפתח אותם, נתתי את הכיוונים, עוד פעם לפתח אותם. אבל עכשיו הבנו, שאלות על הנושא, משהו? תטריד אותי משהו שירה... על הנושא הזה? אוקיי. כן, ירה לך את שאלה, מי זה שכואב לו? אוקיי. ואתה ענית רק לקראת הסוף, אמרת על המחשבה. אמרתי לה, יש רצון ואת מזדהה עם הרצון. כאילו המחשבה היא... שהיא שאלה אותי מי זה שכואב לו, זו שאלה כאילו מהתחום הפילוסופי. מי זה שכואב לו? התשובה נתת. בהתחלה נתת את התשובה, לך כואב. כי אם לך לא היה כואב, אז לא היה אכפת לך. אבל זה לא היא, זה המחשבה שלה. בסדר, אוקיי. אבל אם היא מזדהה עם המחשבה, אז היא... אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו אני לוקח את הכיסא ומרביץ לו. לא יודע מה? לא, נגיד אחרת, נגיד עכשיו לוקח, לוקחים אותה, מרביצים לה. נגיד, ונגיד שזה כואב לך. עכשיו, למי כואב? לה. אבל למי באמת כואב? לך. למה לך כואב את זה שמרביצים לה? כי את מזדהה איתה. מבינה, תחשבי שהיא הגוף שלך, תחשבי שהיא הגוף שלך, והיא התודעה שלך. והגוף שלך כואב, אבל גם התודעה כואב. למה? כי התודעה מזדהה עם הגוף. למה התודעה מזדהה עם הגוף? 24 שעות היא מזדהה עם הגוף. היא עובדת בשביל הגוף, היא אוכלת בשביל הגוף, היא מתאמצת בשביל הגוף, זה גורם לי קשור. אז עם מה נזדהות? יש אלטרנטיבה? עם שום דבר. אני על הכלום שלי לא מוכן לוותר. הכלום שלי שווה יותר מהכל. תזדהי עם הכלום, וזהו. מה זאת אומרת להזדהות עם הכלום? להזדהות עם... מה זאת אומרת להזדהות עם כלום? כלום לא מזדהה, הכל שווה. עכשיו, שזה הנקודת ההתחלה. בהתחלה, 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 שנולדת בגיל אלפית השנייה, עוד לא היה לך שום דעה. אם נגיד, אחרי שנולדת, אחרי שנייה היית מתה. את חושבת שהיא מצטערת? מה מצטערת? מה הפסדתי? מה הפסדת?
נכון? עכשיו את מזה, יש לך דברים טובים. אז את אומרת, לא, לא, אני לא רוצה למות, לא רוצה דברים טובים. עכשיו זה בסדר, כי בזכות זה יש עולם. אבל החיסרון, שאתה בעצם לא חופשי. יש לזה את החיסרון שלו, כי אם אתה חופשי, אתה לא משחק. אבל לפעמים המשחק נמאס, נגיד שמנצחים אותך במשחק, אני אומר, או, זה הזדמנות, זה תיזכר שזה בכלל משחק. כי אתה כאילו, כל כך נכנסת למשחק, שאומר לך, רגע, כל כך רע לי מזה, אני כבר לא רוצה את המשחק, נכון, אני לא רוצה את זה, לא רוצה את זה. רגע, באמת, אני לא יכול לרצות את זה בכלל. ואז זה כאילו מביא אותך למקום הניטרלי, רגע, זה כבר לא משנה בכלל. כן, הבן אדם כל כך נעול על זה שזה משנה, כאילו יש לך בראש אמונות כל כך חזקות, אני חייבת להיות בריאה, חייבת לשרוד, חייבת שהגוף לא יתאבן, לא יודע, יש לך דברים כאילו שבחינתך זה רק שזה לא יקרה. ואז מזה נגזר כל שאר הדברים, רע לי מזה. אבל אתה אומרת, רגע, מה הסיפור? אז יתאבן, ימות, יסבול, מה קרה? מה הסיפור הגדול? הבנו את הנושא? הבנו? אני יודע שהבנו חלקית, זאת התשובה.